עמד מולי. הוא היה דרוך ורציני, עיניו היו נעוצות בי. הוא לא נע ולא מצמץ, הוא רק הסתכל עליי במבט מפחיד כזה, והייתי אומרת שהוא נראה מטורף. אני פחדתי, אני כאילו קפאתי במקום, הייתי בטוחה שסוף העולם הגיע, ואז נשמעה צעקה מעבר לשיחים, לסי, שובי הביתה. והוא הסתובב, התקרב אליי, ריחח את הנעליים שלי, קשקש בזנב שלו, ופשוט הלך.